אבא שלכם בנה את מדינת ישראל. היה לו חבר שותף שבדברים קראו לו פנחס ספיר. הוא היה שר האוצר. דרך אגב, היום בלילה היו רוצות שלו. תראו פחד חדים. ופנחס ספיר רצו להביא, יש עיר, יש עיר שיש שם איזה ראש עיר עכשיו, קריית גת קוראים לה. כן. והיה שם, רצו להביא לשם חברה של בגדים. בגיר, בגיר, בגיר. ואדם היה מברזיל, קראו לו פוגל, או פולק. פולק. ופנחס שפיר בא, אז קראו לו מוני שפירה, ובארם שפירה. הוא אמר לו, איך אני משכנע אותו לבוא מברזיל, לפתוח שם את המפעל שיהיה ליהודים בקריית גת פרנסה. ובארם שפירה אמר לו, אני אתן לך רעיון. אמר לו, מה? הוא אמר לו, תגיד לו, זה המקום הכי קרוב לתל אביב. פנחס שפיר אמר לו, פנחס ספיר, זה שעתיים נסיעה. אמר לו, אל תדאג, קבע איתו שש בבוקר, הביאו מכונית משטרה, נסעו מהם מתל אביב, הגיעו בחצי שעה. עם הסירנה. הוא אמין, כתב מפעל. בסוף הוא אומר, זה שלוש שעות נסיעה. והנה בסוף זה גם הצליח. היום זה היוצאית שלו. של פנחס ספיר. אבא שלי היה אומר תמיד שפנחס ספיר, עשה כל כך הרבה למען התואר שאבא שלי ביקש ממנו הרבה טובות. אבא אמר שיאמר לזכותו שכשהוא נפטר, איך הוא נפטר, הוא היה בהכנוס הספר תואר באיזשהו מקום בארץ, הוא היה יושב ראש הסוכנות, והיה הכנוס הספר תואר, והוא התמוטט עם הספר תואר ביד. תדעו שהוא היה מכבד את האבא שלכם, ומה שהיה לו קשה, היה שואל את האבא. הכל. הוא היה, אבא היה רבי שלו. אבא היה ממש רבי שלו. הוא היה מנהל את מדינת ישראל בפנקס בכיס. ומי שהיה נותן לו עצות, אבא שלכם.